אני רוצה להגיד לכם בתור אבא לילדים. היום ישבתי עם איזה זוג בחוני המעגל. והזוג הזה שאני מאוד קרוב אליי, ישבתי איתו אחרי שכולם התפזרו כבר לבתים. הייתי לילה אחד, נחתי עם הילדים אתמול. ישבנו ככה, זוגות, האישה, הילדים כבר הלכו, כולם, ישבתי עם עוד זוג. אמרה לי גברת שמה, בת 30 ו... אמרה לי, אבא שלי כל כך פגוע מהילדים שלו. הרב, היא אומרת לי, דודי, תשמע מה היא אמרה לי, אתה יודע, אני בכיתי שהיא אמרה לי את זה, אני נכנסתי לאוטו מאוד בעיניים. אצלי הנושא הזה של ההורים מאוד, אני מאוד, מי שמכיר אותי יודע, אני מאוד רגיש אליו. אחד, אני, יש לי הורים שאני אוהב אותם, שתיים, יש לי ילדים שאני בדרגה של אובססיבי כלפיהם, עד הילדים שלי. והיא אומרת לי, הרב, אבא שלי, מה שאבא שלי עבר, אני לא מאחלת לשום אבא. זה אבא שנתן לילדים הכל. זה אבא שעשה למען הילדים הכל. הכל מהכל בכל. אני עוד לא ראיתי בן אדם שעשה כמו אבא שלי, ככה היא אומרת לי, חוץ ממך הרב. אני רואה אותך, אני רואה את אבא שלי. נשבעת לך, אני ואתה בהפרש של 7 שנים, אבל אני רואה בך, אני רואה אבא שלי. אבא שלי, זה אבא שלי עומד. ואני כל כך מצטערת בשביל אבא שלי. כי אני רואה איך אתה מתאמץ מהצד למען הילדים, ואני רואה את אבא שלי ככה שנים. והיא אומרת, וההורים, והילדים של אבא שלי, החזירו לו רעה על טובה. לא העריכו אותו. היא אומרת, לפני כמה שבתות ישבתי עם אבא שלי, אמרתי לו, אבא, אבא, למה ככה? אני רשמתי את המשפט הזה היום. אמרתי, אני אגיד לכם מה שהיא אמרה לי. אמרתי, אני רושם את זה לשבוע היום. היא אמרה לי, אבא שלי אמר לי ככה. אומר, תמיד שאלתי אותם, מה החסרתי ממכם? והם תמיד ענו לי שכלום. ואז שאלתי אותם, האם ציירתי אתכם? הם אמרו לי, אף פעם. ואז שאלתי אותם, יש משהו שלא נתתי לכם? אמרו לי, מעולם. יש משהו שאתם רוצים ולא קיים לכם? אמרו לי, אין דבר כזה. הוא אומר, שאלתי אותם תמיד, משהו חסר, משהו לא בסדר? לא הייתי שם תמיד בשבילכם? לא עשיתי מספיק? משהו לא בסדר? אז היא אומרת לנו, אז אבא, אז איך זה ככה? הוא אומר, הגעתי למסקנה, זה לא שלא נתתי להם. זה לא שלא עשיתי למענם. זה לא שלא נתתי. טעות אחת עשיתי. נתתי להם יותר מדי. נתתי להם יותר מדי. אמרתי לבעלה לידי, אמרתי לו, כפרה עליך, זאת יש לה דמעות בעיניים, אתה רק תחבק אותה, תעשה לי טובה. ואני מכיר את האבא הזה. האבא הזה, רק ביקשתי ממנו טובה, לקח את הבן שלי לירושלים, לתל אביב, לאיזה... טובה ביקשתי ממנו, כי יש לו איזה עניין שהוא קשור לאיזה אנשים מסוימים, והייתי צריך טובה לבן שלי. רק לא צייצתי, 3 עם הבן שלי רצוף. לא אשכח לו את זה אף פעם. עד כדי כך שאני לא אשכח לו שהיו לי 4 שיעורים ביום אחד בצפון. אין מצב שאני יכול לשים סיכה באמצע. יצאתי משיעור באיזה מקום, נסעתי 20 דקות עד אליו לחתונה של הבן שלו, חיבקתי אותו, רקעתי איתו, נשקתי אותו, נסעתי אחר כך לבית שען. אמר לי, אבל איך? אמרתי לו, הכרת טוב לפני הכל בעולם. אנשים פעמים רוצים נס, האוף שלי, נס. הם רוצים נס. מקסימום שיכול לעשות זה נס קפה. איזה נס אתה רוצה? יש זוג הורים. איך אתה יכול לצייר אותם? ואני מכילה, אני אומר את זה, לא על הורים שזרקו את הילדים. לא על הורים שנטשו את הילדים. אני לפעמים רואה דוד יוסף. לפעמים פוגש הורים וילדים. שהילד אומר לי, אני רוצה אהבה מאבא. אני רוצה את אבא. ואני אומר, אני מדבר עם אבא, אומר לי, לא, מה פתאום? לא, מה, אין אהבה מאבא? אומר, אבא שלי. אני לא מעניין אותו. אבא שלי, לא, הוא לא אכפת לו ממני. ואני מסתכל עליו, ואני אומר לי, אתה יודע מה, אולי תדבר איתו שייתן לו קצת חום, קצת אהבה, קצת יחס. איזה עולם הפוך. ילדים שלא מקבלים כלום, רוצים יותר את אבא. ילדים שקבלו הכל, בועטים באבא. איך אפשר? זה לא להאמין.